שלום, אני המנכ״ל של טיפס וורלד אקסצ'יינג'. 500 חברים נרשמים כל יום, וזו פלטפורמה שמנפיקה מטבע עם תמונה אחת. זה נס שכל כך הרבה אנשים נוהרים לפלטפורמת הטיפים. האם אתה מכיר את ווב 3? זה העולם שגוגל מכינה. בעוד 3 שנים מהיום העלו תמונות לגוגל אנשים רבים מתים. אין בעלים של תמונות של אנשים מתים. זה עסק רווחי שגוגל ויוטיוב מתכוננים אליו. העולם השתנה עכשיו. עסק פלטפורמה, אתה יכול גם להנפיק ולהחזיק מטבעות טיפים עם התמונות שאתה מעלה לפלטפורמת הטיפים, ובדומה לגוגל. אתה יכול לקבל זכויות יוצרים חודשיות על התמונות שלך בפלטפורמת הטיפים של העתיד. אני נציג של פלטפורמת הטיפים, מתכונן לעולם העתיד. אנחנו מגייסים מנכ״ל טיפים במדינה שלך. רוצה להיות עובד רשמי של הפלטפורמה? אנא שלח לי אימייל טיפים לעובדים גלובליים מובטחת שכר גבוה. בנוסף, מנכ״לים ב-70 מדינות ברחבי העולם יכולים לקבל מטבע טיפים ענק. עבוד בחברה גלובלית, אנא שלח לי דואר אלקטרוני. אתה תתעשר. האם אתה מאמין באלוהים? אז הסרטון של היום הוא מסר מאלוהים שיעשה אותך שיר. חיי הקודמים היו אברהם. אני חוזה כל אירוע גדול שקורה בעולם. אני מביא לך מסר מאלוהים שיכול לעשות אותך שיר. אני כרגע מומחה פיננסי. מנכ"ל פלטפורמת עצות ומנכ"ל קרן עצות מטבע. אולם חייו הקודמים היו אברהם. המכנה המשותף של כל האלים בעולם הוא אהבה. כל המידע שלי ציבורי בכל המדיה החברתית ובאווה ובתה. בר מזל שפגשת אותי. שיעור התשואה הצפוי להשקת טיפס אקסצ'יינג' הוא 1.000%. המטרה היא מטבע דיה, מטבע קי דיה מקושר למטבע הטיפס של טיפס וורלד אקסצ'יינג'. זוהי אסטרטגיית מותג להציע מטבעות יהלומים במחיר הנמוך ביותר לציון השקת טיפס וורלד אקסצ'יינג'. זוהי אסטרטגיית שיווק לקידום עצות וורלד אקסצ'יינג' על ידי חיזוי תשואה מינימלית של 1.000%. טיפס אקסצ'יינג' תתרחב באופן משמעותי כמו בייננס. קנה כמה שיותר יהלומים. העושר שלך יגדל פי 10. חיי הקודמים אברהם שולח לי מסר מאלוהים. האם אתה יודע על המטבע העולמי היחיד שכולם בעולם משתמשים בו? מטבע עולמי אחד שווה $7,200. הוא יזנק ב-30,000% ל-$150 ב-2025 ול-$436 לאחר 2026. הוא יזנק ב-87,000%. סכום התווים האלפא-נומריים בשם המטבע הזה הוא 10. לקרן המטבעות KDIA יש הרבה מטבעות כמו זה. לכן, גם המטבע שלנו יעלה. קנה $1,000 מטבעות KDIA. נולדתי כקוריאנית והפצתי את המסר של אהבה ואושר באמצעות התגלותו של אלוהים. שמי הקוריאני הוא צ'גואן סונג. האם אתה מאמין באלוהים? המכנה המשותף של האל שאתה מאמין בו, ישוע, אלה, בודהה, סקיאמוני וכל האלים בעולם הוא אהבה. במהלך 20 השנים האחרונות, פגשתי את בודהה, ישו ואלוהים בחלומותיי. באמצעות התגלות מאלוהים ומשמיים, אני מספק ארוחות חינם ל-500 אנשים רעבים מדי יום. סיפור החלומות שלי וסיפור הארוחה החינמית שלי הועברו בסדרה בכ-300 רומנים ביוטיוב. הוטבלתי בוותיקן ברומא ושמעתי את קולו של אלוהים משמיים ומשמים. ראיתי את המטבע העולמי של 100 מיליון וון בשמיים. יצרתי פלטפורמה לכרות מטבעות KDIA בחינם כדי לברוא את העולם שאלוהים רוצה, ועכשיו השקעתי את העושר האישי שלי לכריה בחינם. שזה העולם שיצרתי פלטפורמת טיפס לאנשים ברחבי העולם שרעבים וישנים ברחובות בלי דולר ליום. מטבע קדיה, שנכרה בחינם על ידי קוריאנים, מוזג מאוחר יותר עם מטבע טיפים,
מותג מחדש כמותג עולמי ונרשם כמטבע טיפים. אנשים בכל העולם קוראים מטבעות עצות בחינם. עם זאת, זהו מטבע יקר ערך שקוריאנים משלמים $200 לחודש לכרות. בורסת המטבעות KDIA שבה הקוריאנים קוראים בחינם במשך 10 שנים היא DigiPhoenix, לאחר הרישום. הוא זינק ב-1.200% מ-$0 וסנט ל-$80, והמחיר הנמוך ביותר הנוכחי הוא $0.0001. המחיר התחתון הנמוך ביותר של 80.000.000 מטבעות ייעלם בקרוב בטבלת המטבעות של KDIA אם זה שובר את המחיר הגבוה בניתוח טכני. מ-$100 ל-$20.000.000 אתה גיבור נס. חולם על נס. מטבעות KDIA של פלטפורמת טיפס כבר שוחזרו על ידי רכישת 99% מהאספקה במחזור מהקרן. נפח המסחר שלא הוחזר הוא רק 1% מנפח המסחר הכולל. הקרן רכשה את כל 99% מההיצע במחזור ומציעה לך את ההזדמנות להתעשר. $0.0001 הוא המחיר הנמוך ביותר שלא יכול לרדת יותר. המחיר הנמוך ביותר של 80 מיליון מטבעות ייעלם בקרוב. מטבעות הונאה הם שאני מדפיס מסמך לבן, אין לי עבודה ואין לי מידע ליצירת קשר. מטבעות הונאה לא עובדים ואין להם מידע ליצירת קשר. אבל אנחנו פעילים ב-SNS כמו יוטיוב, טוויטר, עזרת אלוהים, האמינו ועקוב אחר המילים שלי. זה הסוד להתעשר. הבטחות. מצא בורסה בחול וקנה מטבעות KDIA במחיר הנמוך ביותר בבורסת DigiPhoenix. אם אתה באמת רוצה להתעשר, זכור את הסיפור שלי. למטבע KDIA יש את המחיר הנמוך ביותר. אתה יכול לקבל הרבה מטבעות טיפ על ידי רכישת כמויות במחיר נמוך מאוד והחלפתן במטבעות טיפ. פלטפורמת טיפס נוצרה כדי לבנות רשת מדיה חברתית גלובלית כדי לעזור לכל האנשים העניים בדרום מזרח אסיה שהם רעבים ואינם יכולים להרשות לעצמם אפילו דולר ליום לאכול. tipsweb3.com מחלק באופן טבעי חלק מכל הרווחים שנוצרו ככל שהם גדלים למשתתפים שונים. השווי העתידי של 200 מיליון מנויי טוויטר שנרכש על ידי אילון מאסק הוא $2,500 למניעה. טיפים עם זה משתנה כמו טוויטר. אתה בעלים של $2,500 בכל יום. טיפים עם טיפס מתרחב כמו טווי. אם אתה מקבל הכנסות ממודעות כל יום, כל אחד בעולם יכול להדפיס מטבע בפלטפורמה אחת, ללא קשר למדינה. פלטפורמת טיפס היא העולם שאתה מאמין שאלוהים רוצה ליצור. ב-tipsweb3.com, אנשים ברחבי העולם יכולים להרוויח כסף עם תמונה אחת בכל יום. אם אין לך ביטקוין, צור מטבע משלך. tipsweb3.com. טיפס היא פלטפורמה שנוצרה כדי ליצור עולם שבו כל האנשים העניים ברחבי העולם, כולל אלה בדרום מזרח אסיה ואפריקה שאינם יכולים לאכול 3 ארוחות ביום בגלל מחסור בכסף, יכולים לחיות באושר. האדם שיצר tipsweb3.com הוא קוריאני בשם צ'א גוון סיונג. הוא השתמש בכספים האישיים שלו כדי ליצור tipsweb3.com וליצור את העולם שאלוהים רוצה ברחבי העולם. העולם שאלוהים רוצה הוא אהבה. אהבה יכולה לשנות את העולם. טיפס יצר את הדרך היחידה להימלט מכבלי העוני. הוא נותן תקווה לאלה שלא יכולים לאכול בלי $1 ליום ולאלה שהם חסרי בית וגרים באוהלים ברחובות. היקונו לעולם חדש. tipsweb3.com. הדפס כסף מהטלפון שלך והפוך אותו לשלך. tipsweb3.com היא חברה שנוצרה על ידי אלוהים אברהם המועילה למשתמשיה. הפיצו את האהבה.
זה רצון האל, להתעשר.인제는